זה יום מאוד מרגש ומותח עבור 2,800 נבחנים ונבחנות בבחינות ללשכת עורכי הדין, ולכך נקדיש כמה דקות עכשיו. חזי גרינפלד, שלום לך. שלום שלום. חברת טופ דיגיטל עוסק בהכוונה וליווי של עורכי דין. קודם כל, איזה סיכוי יש להם ל-2,800 הנבחנים היום בבחינות של לשכת עורכי הדין? תראה, קודם כל הסיכוי הוא, אם מסתכלים על השנים האחרונות, הסיכוי הוא יחסית סביר. אבל אם אנחנו מדברים בעניין הזה, אז דווקא אני חושב שהקושי והסיכוי שיותר נכון זה באמת מה קורה ביום שאחרי, ולדעתי שם הקושי נמצא, מהניסיון שלנו לפחות קרוב ל10 שנים, שאנחנו מלווים עורכי דין, ומרביתם זה לא מעט עורכי דין צעירים שיוצאים לשוק העצמאות ורוצים להתחיל להתפרנס ולהסתכר, ופה מתחילה הבעיה המרכזית. אז מה אתה אומר להם, לחבר'ה האלה, רובם כאמור חבר'ה צעירים שניגשים היום לבחינות של לשכת עורכי הדין? אל תייחסו חשיבות כל כך גדולה ליום הזה, לבחינה הזאת היום. האתגר האמיתי הוא לשרוד בשוק שהוא כל כך רבוי. כן, קודם כל יחס חשיבות למבחן, אין ספק שזה דבר שהוא חשוב, כי ללא זה אנחנו לא נוכל להתקדם. ברור. לחשוב קדימה ולחשוב לאן אנחנו רוצים ללכת בסוף עם התעודה והרישיון שיש לי. סתם תבין נתון שהוא מאוד מעניין. כמות עורכי הדין שיש בתל אביב הוא יותר מכמות עורכי הדין שיש בכל יפן. זאת אומרת, אנחנו מבינים שעורכי הדין בארץ הוא שוק שהוא בעצם אחד התחומים הכי, אתה יודע, נפוצים, ויש לנו כמות עורכי דין בצורה אפילו מוגזמת. אנחנו מדברים על כמעט כמות של עשרות בני אדם, יש עורך דין אחד. עכשיו, אם באמת יש צורך לזה, זו שאלה שאני חושב שהדיון הזה צריך להגעת במקום אחר, אבל עורך דין צריך להבין בעצם לאיזה שוק הוא הולך, ואז בעצם מה שאנחנו עושים בדרך כלל, אנחנו מבינים קודם כל, אתה יודע, שעורך דין שמגיע לפעמים מאיזשהו מקום שהוא התמחה שם, מעבר שהוא תעסוקתי שבעצם הוא די ירש משם גם את המקצועיות שלו, וגם בעצם, אתה יודע, הוא מבין שאם אני הייתי במשרד שמתעסק, נגיד דוגמה בנדל"ן, אז לכאורה הוא נעול על זה שכנראה שהעתיד שלו יהיה להתעסק בתחום הנדל"ן, והוא רוצה להתחיל את הקריירה שם. ואז פה מתחילים ללא מעט מכשולים בדרך, כי מעבר לזה שאנחנו מדברים על לא מעט עורכי דין גם שמספרים, אתה יודע, וגם דברים שאנחנו ראינו על שמתמחים במשרדים בעצם לא באמת עוסקים שם בתחום שנמצאים, אלא לא כולם, אבל לא מעט סיפורים, אנחנו שומעים שעורכי דין בעצם, אתה יודע, כאילו לוקחים אותם יותר לעבודות טכניות, פחות בפרקטיקה, פחות בליטיגציה, או נותנים להם תיקים מאוד צמיחים. ואז כשהם יוצאים החוצה לשוק התעסוקתי, קורה כמה דברים. כי קודם כל, הוא לא באמת מודע לתחום שבו הוא רוצה להתעסק. עורך דין זה משהו מאוד כללי, אבל כמו בעולם הרפואה, אתה מסכים איתי שבן אדם שיש לו בעיה רפואית אורתופדית, כנראה לא ילך למישהו שהוא נורולוג. כנראה. חזי, תגיד, הקורונה שינתה משהו בענף הזה מבחינה מקצועית? כי אנחנו יודעים שבהרבה מאוד תחומים בשוק התעסוקה, הקורונה עשתה הרבה מאוד דברים, טובים יותר וטובים פחות. מה זה עשה לשוק הזה של עורכי הדין? אז זהו, אז מתחלק לככה. יש עורכי דין שהשוק, סליחה, יש עורכי דין שבאמת הקורונה שינתה אותם ונתנה להם אתגרים מאוד מאוד גדולים, והרבה תיקים שהתפספו למשרדי עורכי דין. לצורך העניין, לצערנו הרב, כל הנושא הזה של פשיטות רגל, של פירוק חברות, כך דוגמה משרד עורכי דין שמתעסק בזכיינות של מסעדות, אז מן הסתם אתה מנסה להבין מה קרה כמה חודשים לפני הקורונה, כשאנשים לקחו על עצמם נושא של זיכיון של מסעדנות, ואז הקורונה שברה את כל הקלפים, וקרה לא מעט. אבל סתם דוגמה, עורכי דין שמתעסקים בכל מה שקשור להליכי פשיטות רגל, פירוק חברות, יצא שלא מעט עבודה כתוצאה מכך נגרמה להם, כי הביקוש למוצר הזה נהיה מאוד מאוד גדול. סתם לתוך העניין, ייפוי כוח מתמשך, זה משהו שיחסית די חדש, והוא יתעצם מאוד בתקופת הקורונה. כן. הרבה עורכי דין התעסקו בנישה הזאת, כי הבינו, עכשיו, הקורונה לא רק הצימה את התעסוקה, היא גם הצימה הרבה עניין של, הצימה גם הרבה את העניין של, אתה יודע, של הסתכלות בעצם על האינטראקציה שיש לנו היום בכלל עם כל עסק, בעיקר אצל עורכי דין. זאת אומרת, אם פעם היית בא ואומר לי שאני רוצה לבחור עורך דין שלווה אותי, לא משנה באיזה תיק, תקופות גירושים, פלילי, אזרחי, אנחנו יודעים שאתה יודע שאנחנו הולכים מניסיון, מישהו המשפחה שפה יודע ומכיר או שיש לנו את העורכים,
ומה לעשות שהקורונה הלכה וחידדה לכולנו שהעולם המדיה והדיגיטל והיכולת שלנו לעבוד מול זום גרמה לכך שהרבה אנשים כבר הפכו את סוג של העולם המדיה לסוג של ייעוץ. אנשים, אנחנו רואים, זאת אומרת, בפן הדיגיטלי אנחנו רואים גידול בכמות החיפושים של אנשים, שאנחנו נכנסים לגוגל ושואלים לא מעט בעיות משפטיות ומצטרפים שדוקטור גוגל או פורומים בפייסבוק או עוד כלים אחרים ייתנו לנו מענה. אז אמרת כן, קודם לצורך העניין, כמו שצריך רופא טוב ורופא מומחה לאותו תחום. חזי גרינפלד, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה שדיברת איתנו. בכיף, בשמחה ובהצלחה לכולם.